בבואי לדבר על אחי הגדול, הגאון הגדול רבי יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה. אני רוצה להזכיר את מה שאמרנו סמוך להסתלקותו. הרב יעקב היה המגיד שיעור של הדור. אני לא מכיר ולא זוכר שום תלמיד חכם שיקדיש כל כך הרבה זמן ללמד תורה. יש ברוך השם בדורנו הרבה מגידי שיעורים. יש מגידי שיעורים שמוסרים שיעור שעתיים בבוקר ועוד שעתיים בערב וכן הלאה, יש הרבה. אבל מסירות נפש כזאת למסור שיעורים, הוא היה הולך משיעור לשיעור, עוד שיעור, ביום אחד, ארבעה, חמישה, שישה שיעורים, ממקום למקום. חלק מהשיעורים היו במקומות רחוקים, שצריך לנסוע לשם. לפעמים זה שעה או שעה וחצי נסיעה, וכל מקום שהזמינו אותו למסור שיעור, הוא הלך. היו מקומות שהשיעורים היו מסודרים וקבועים, והיו מקומות שהיו מזמינים אותו, הוא לא היה מסרב. ובכל מקום הוא ישב והסביר ודיבר בסבלנות, ענה לשאלות של הציבור. ההסברה שלו הייתה אפלה ופלה. אחת הבעיות שרבנים שמוסרים שיעורים בהלכה נתקלים בהם, שלפעמים יש אי הבנות. אנשים שומעים מותר ולא הבינו שזה מותר. אנשים שומעים אסור בתנאים מסוימים ולא הבינו את התנאים. אצל הרב יעקב השיעורים היו כל כך ברורים שלא היה משאיר מקום לטעות. גם אנשים פשוטים יכלו להבין יפה את מסקנת ההלכה. מהצד השני גם תלמידי חכמים מופלגים יכלו ללמוד את הנימוקים ואת הפלפולים ואת הקושיות ואת התירוצים. אבל אני רוצה להוסיף עוד נקודה. הרב יעקב היה חולה תקופה ארוכה לפני שהוא נפטר. בתחילה הוא היה חולה והרופאים לא גילו את המחלה. הוא נחלש מאוד מאוד, אבל הוא המשיך את סדר היום שלו ממש כרגיל. כשסוף סוף הרופאים הצליחו לגלות את המחלה, המצב שלו הלך והידרדר. הוא חי כמעט שנה אחרי שגילו את המחלה. אבל המצב שלו מיום ליום הלך והידרדר. במצב ההוא שהיה אז, המסירות נפש שלו לשיעורים, למסור שיעורים, זה היה פשוט לא יאומן כי יסופר. הרי הוא היה ודאי פטור. מצד ההלכה, הוא היה שרוי בצער גדול, בכאבים נוראים. אני יודע שהגוף שלו היה מלא פצעים, הוא לא יכול היה לישון בלילות. הצער שלו, צער הגוף, האיסורים, היו איסורים נוראים. במצב כזה, אין ספק שמבחינת החיוב של יהודי ללמד תורה, ללמוד וללמד, לא קיים. הוא יכול להישאר במיטה, יכול להישאר לכל הפחות בבית, לנוח בבית, ללמוד כמו שהוא אהב תמיד. הוא היה מתמיד גדול, הוא אהב ללמוד. ובכל זאת, עם כל האיסורים הקשים האלו, הוא יצא למסור שיעורי תורה. הרופאים המליצו בפניו לשמור מרחק מאנשים, כי המערכת החיסונית שלו הייתה חלשה. למרות זאת, הוא כמובן שמע בכל הרופאים, היו מזהירים כל מקום שהוא הולך, היו מזהירים את האנשים לא להתקרב ולא לנשק את היד, ולא ממש לשמור מרחק. כך זה היה, אבל הוא לא ויתר על השיעורים. אני לא יכול לשכוח את השיעור האחרון שהוא מסר אצלנו בחווה דעת, ששמרנו כולנו היינו רחוקים, והוא מסר שיעור, והשיעור שלו היה כל כך יפה וברור, כמו בימים הטובים. אני, שהכרתי אותו כל כך מקרוב, היה כואב לי כל כך באותו שיעור להסתכל עליו ולראות איך הוא מתאמץ מאוד מאוד להסתיר את הכאב שלו ואת האיסורים שלו,
והעיקר למסור שיעור. שבועיים לפני פטירתו, כמדומני שזה היה במוצאי שבת חול המועד פסח, הלכתי לבקר אותו בשיעור שלו, בבית וגן, בבית הכנסת נזר אהרון, היה לו שם שיעור קבוע. הלכתי לשם, ואז הוא ראה אותי כשנכנסתי, והוא ביקש ממני לעלות לשבת לידו ולדבר בעצמי. הבנתי שהוא פשוט היה באפיסת כוחות, הוא לא היה מסוגל להמשיך לדבר, ולכן הוא ביקש שאני אדבר שם, ועמדתי לדבר, ואני לא יכולתי להתאפק, ואני בכיתי בכי תמרורים, ואמרתי, ריבונו של עולם, הרבים צריכים לו, הדור צריך אותו, וכל הציבור בכה ביחד איתי, ואחר כך עמדנו ואמרנו תהילים בהתלהבות. לצערנו, הקדוש ברוך הוא סגר לנו את שערי שמיים, והפסדנו, הפסדנו אדם גדול. אבל אני מסתכל שוב ושוב, עד כמה הוא הרגיש צורך להרביץ תורה למרות המצב הקשה. הלכתי לבקר אותו קצת לפני פסח, בתפילת שחרית. אני לא רציתי להכביד עליו, לכן לא הייתי הולך לבית, כדי לא לצייר אותו. הייתי רגיל תמיד להיות אצלו בבית, ולשבת ולדבר ולהתייעץ, אבל בשבועות האחרונים שלו, רציתי להמעיט, אז הלכתי רק להתפלל איתו. וראיתי איך, כמה זמן לוקח לו ללכת מהבית לבית הכנסת שהיה כמעט ממול הבית. איך שהוא היה הולך לאט לאט, איך היה לו קושי ללכת על הרגליים. הוא ודאי פטור מתפילה בציבור במצב כזה. אבל הוא לא ויתר. הוא הלך והתייסר, העיקר להתפלל עוד יום בנץ בציבור, ועוד יום בנץ בציבור. ממש הדברים הללו היו עד ימים ספורים לפני פטירתו, שאז הוא קרס לגמרי. אבל כל הזמן, ההתאמצות שלו להמשיך לעבוד את השם מתוך איסורים, שתהיה עבודה תמימה ושלמה מתוך איסורים כל כך קשים, זה דבר שאין לתאר. חבל על דאבדין, אנחנו כל הזמן מרגישים את הכאב הזה, שאיבדנו את המגיד שיעור הנפלא ביותר שהיה לנו. ובעזרת השם, שנזכה שהוא יהיה מגיד שיעור בשמיים, שהוא ימליץ טוב בעד כלל ישראל, כמו שהוא ידע להסביר כל כך טוב כל הלכה, שהוא יסביר אותנו בשמיים, הוא יגן עלינו, זכותו תגן עלינו, הוא יהיה הסנגור של עם ישראל, ונזכה לתחיית המתים ולגאולה שלמה בקרוב, אמן כן יהי רצון.